ערב טוב. מדור לדור מארחת הערב שני דורות מקיבוץ בת השיטה שבעמק יזרעאל. האב, אריה בן גוריון, העוסק מזה 30 שנה ויותר בפיתוח מפעל מיוחד במינו, מכון בין קיבוצי לחגים. מפעל זה זיכה אותו בפרס שר הדתות על פעילותו המצוינת בתחום הנחלת מורשת ישראל. אריה בן 71, אבל איש ללא מגבלות גיל. 16 שעות ביממה הוא מקדיש לארכיון החגים ולעריכת ילקוטי חגים, שיעורים והרצאות בתחום חגי ישראל. הבן חגי עוסק בנושאי תקשורת קהילתית, הן במישור המקומי והן במישור הארצי. הבת, רזיה ירחי, שביבולה 3 ספרי פרוזה, סופרת פוריה, והיום עורכת ספרים בהוצאת הקיבוץ המאוחד. ערב טוב רבותיי. ערב טוב. אריה, השם בן גוריון באופן טבעי מסקרן. מניין השם הזה? זה השם שנולדת איתו? לא, אין זה השם שנולדתי איתו, אלא כאשר אבי זיכרונו לברכה, רופא צבאי במשטר הקומוניסטי, נרצח בחדר העבודה שלו על ידי חברו הרופא, סבא אביגדור גרין בפלונסק נתן הוראה לאמי לבוא בדרך הקצרה ביותר אל הגבול הפולני-רוסי, ומשם הכוונה הייתה להגיע מה שיותר מהר לארץ ישראל, פלסטינה דאז. זה כבר היה בתקופת המנדט, בלי סרטיפיקט אי אפשר, ואז הדוד דוד שלח סרטיפיקט על שמו, דוד בן גוריון. דוד בן גוריון, ולפי זה נשאר מאז שם אמא ושמי אנוכי על שם המשפחה דוד בן גוריון. חגי, גם לך הייתה פגישה משמעותית עם הזקן, בן גוריון. אני לא הייתי מבאי ביתו הקבועים, אבל היו לי מספר פגישות, ואחת מהן הייתה מעניינת במיוחד. יום אחד יצאתי כמלווה לאבא לטיול של בני בר מצווה לגליל, והנה לפני צמח, לפתע אבא מהקבינה של הרכב צועק, חגי, על הכביש דוד. לא הבנתי מה הוא רוצה, עצרנו את הרכב בחריקה, ועל הכביש מסתובב דוד בן גוריון עם השומר שלו. אבא פותח את הדלתות, אנחנו יורדים למטה, חיבוקים ושמחה משפחתית, ודבר ממש מפתיע, נהגים נעצרו משני הצדדים ובוחנים את המראה המוזר. לפתע בן גוריון פורש מהקבוצה, לוקח אותי הצידה ואומר, חגי, תעזוב רגע את אבא שלך. אני אומר לו, מה העניין? הוא אומר, אני מבקש שתבוא אליי לתל אביב. אני שואל אותו, באיזה עניין אני יכול לבוא אליך לתל אביב? הוא אומר, אני מחפש את משה רבנו. אני לא הבנתי, הוא הסתובב והתרחק. כעבור כשנה וחצי ששירתי בצבא, התארחתי אצל אחיו מיכאל וברונקה בנורדו בתל אביב, ולמחרת התייצבתי אצלו בקומה השנייה, והוא ירה ישר מהמותן. חגי, אתה זוכר את בקשתי? אני עדיין מחפש, אני מחפש את משה רבנו. איפה אני אוכל למצוא היום מנהיג, אם לא מנהיג שיבוא ממש מאחורי הצאן, מהשורשיות, מהאדמה, הוא בוודאי מתחבא באחד הקיבוצים. תנסה למצוא לי אותו. אמרתי, אני לא יודע אם אני יכול. הוא אומר, כן, נביא היום, כמו משה רבנו, יכול לצאת רק מקרב השורשיות האמיתית. אני מחכה לך. ואני חושב שעדיין מחפשים. לפי הערכתי עד היום, הנביא הזה עוד לא הופיע. טרם נמצא בקיבוץ. אריה, כיצד הגעת להקדיש את עצמך לחגים דווקא? רוב שנותיך היית מחנך, נתת על עצמך מעמסה כזאת. המסלול עובר דרך החינוך. זכיתי וקיבוצי בית השיטה הועיד אותי בראשית פתיחת בית הספר שלנו להיות מחנך למחזור הראשון של ילדינו. הם היום בני 56, וכבר בניהם ונכדיהם מסיימים את בית ספרנו. דפוסים לשבת וחג עדיין לא היו. להנחיל אי אפשר בהפעיל מסורת וחג, אפשר אותה רק לנחול. אני מעיד את עצמי בבית אמי, עד שסיימתי את בית הספר הריאלי והלכתי להגשמה, אינני זוכר אף קבלת שבת אחת, אף חג אחד, כי כל החגים היו במסגרת הגנוסיות, ההתכנסויות של כל ציבור הפועלים. הנה דופק בדלת ליל שבת, הנה דופק בדלת ערב ראש השנה או מועד אחר. מה הטקסט שאנחנו נקרא? מה אסביר? איזה סמל? איזה פריט? עם מה נזדהה? מה יהיה אמת? מה יהיה בתוך האוהל? והאוהל, כשנזכיר אוהל, מתנת החתונה שנתתי לרעייתי, היה בניתי אוהל עם צוהר של חלון זכוכית לשמיים. אבל בתוך האוהל הזה
אי אפשר היה להתכנס, לא בגלל הצפיפות שלו, אלא בגלל זה שכל החובות החינוכיים קדמו לזכות לשבת עם המשפחה בייחוד. אולי איך מילאת את הדברים בתוכן, נתעכב בזה אחר כך. רציתי רק לשאול את רזיה, כיצד נראה לך העיסוק המיוחד הזה של אבא? העיסוק הדבק במסירות כזאת, בעיסוק כזה. למצוא את החוט המקשר בין אבא לביני, זה לקח לנו הרבה שנים. ולמרות שלכאורה אין דבר פשוט מאשר לחבר בין שתי נקודות, לוקחים סרגל ומעבירים קו, הרי שבמציאות בין אבא וביני לא מחבר קו ישר, אלא יותר הייתי אומרת איזו עקומה אליפטית כזאת, שלקח הרבה זמן עד שהדברים הגיעו. ומאז שאני מכירה את אבא, ובעצם מאז שאמא מכירה את אבא, יש לו קרחת. כך שהמסר הראשון שלמדתי, לא ישירות מאבא כאמור, אלא באמצעותו, שהנעורים הם לא תלויים בבלורית, והזקנה לא מתחילה מהקרחת. כי אבא תמיד נראה לי צעיר, וגם עכשיו הוא עדיין נראה בעיניי צעיר. ככה שיש איזה דבר הרבה יותר מהותי שמאפיין את הנעורים. זה הייתי אומרת, זה חיפוש מתמיד, זה סקרנות, זה חוסר מנוח ואי מתינות, ואיזה בערה מתמדת, יומם וליל כמו נר תמיד, וזה אבא. ואת הבערה הזאת, אי השקט הזה, הוא מטמיע בנושא של החגים. כן, ונראה לי שכמה שזה פרדוקסלי, שהרוח היא החומר, איזה חומר בלתי מתכלה כנראה. בוא נדבר יותר על אריה. מה מסקרן בארכיון הזה? ארכיון החגים, המכון החגים, לדעתי זאת הרפתקה רוחנית וחינוכית נדירה, והתחלתי בה במקביל לעבודה החינוכית, ללכת לשאול, הנה על ידינו יושב קיבוץ ותיק כמו עין חרוד. ילדיו בוגרים מילדינו, מחנכים ותיקים מאיתנו הצעירים. כיצד הם הגישו את סדר פסח, את חג הביקורים לילדים הראשונים שלהם. ובמקביל לחיפוש מה היה בקיבוצים הוותיקים, בתיעוד, התחלתי לחפש מה זה במקורות. לא לקרוא בספר אקסטרקטים תלושים ממקורם, אלא אני רוצה לדעת את הדברים במקורם, בתנ"ך, בספרות בית שני, עם ההתרגשות שלי, עם הגמגום שלי, עם הפקפוק שלי, אבל עם האמת שלי, את זה להגיש לילדים. והחגים צמחו מלמטה בכל קיבוץ, בתוך הבדידות הזאת. ומתברר שהיה מה לתת ומה להעשיר, אבל באותו עת סימולטנית צריך היה להגיש את זה גם בכיוון להורים וגם בכיוון לילדים. אבל אנשים באמת הלכו לקראתך? היה להם רצון למלא בתוכן את החגים, או שזה היה יותר יוזמה שלך? גם, האמת היא, גם אם רוב החברים הוותיקים לא באו ממשפחות מסורתיות, בין אם זה הארץ ישראלים או הגרמנים או ההולנדים וכדומה, עצם העובדה שאתה נמצא בארץ ישראל, שאתה מדבר עברית, שעכשיו חג לכל בית ישראל, החיפוש היה צורך אמיתי, ראשוני. אמרת לי שגם הנושא של התנ"ך, למשל, והעובדה שאתם נמצאים באזור גיאוגרפי שבו התרחשו אירועים תנ"כיים, הוסיפה מימד מיוחד לחגים. בלי שום ספק, מפני שהחגים לא צמחו במחזור או בבית הכנסת. החגים צמחו בארץ ישראל הזאת, בעמק יזרעאל הזה, בגליל ובהרי שומרון, באותו אקלים, באותה גיאוגרפיה, באותו גשם וטל של אז. מזג האוויר לא השתנה במשך 3,000 שנה. העיקר יצא אז כשהוא יוצא היום של הלוך ילכו בכו ובו יבוא ברינה נושא אלומותיו, והשמחה לפרי והזיכרון ההיסטורי שתעודת הזהות שלך כתוב שסבא שלך היה עבד במצרים, ויצאת ממצרים ביד אל הארץ הנבחרת. זה היה התשתית, והנפלא הוא שאתה יושב בעמק הזה 360 מעלות של מעגל, הגלבוע עליו נפל שאול,
ברק בוא נראה, אולי גם העברת את הדברים האלה בלי שום ספק, אני בטוח שזה ספוג בתנ"ך. רזיה, מה התנ"ך בעינייך? מה בעמק שלך את מוצאת את נופי התנ"ך? ובכן, כשאני מסתכלת על הנוף שלנו בעמק, אני מתבוננת בזה כמו שמאיר בסוף דבר של יעקב שבתאי התבונן ברחובות מלצ'ט וקינג ג'ורג' ובוגרשוב. זאת אומרת, זה 3 צילומים, זה על גבי זה. צילום אחד של הנוף כיום, וצילום אחד של הנוף בעבר, וצילום אחד של ההשתנות שיחול בנוף. והצירוף הזה של 3 הצילומים, אני הטמעתי את זה בתוכי, וזה מה שגורם לי לריגוש. לא כמו שאני עוברת בתל אביב, וחזיתות הבתים והבתי הקפה נראים לי כמו איזה פסאדה חיצונית, סתמית משהו, של איזו הוויה נהנתנית שנטועה כולה בהווה. כשאני מתבוננת בעמק שלנו, בבת אחת אני שומעת את הצבאות של דבורה וברק בן אבינועם מתקבצים למרגלות התבור. אני שומעת את דוד מקלל את הגלבוע ואת שאול נופל על חרבו ואת גדעון מניס את המדיינים, והכל פועם במין התרחשות כזאת, הכל קם ומתחיה, וזה מה שמרגש אותי, זה אני פותחת את החלון והנה גדעון והנה המדיינים. את חושבת שילדייך למשל, הדור השלישי, יכול לקבל את אותם נופים באותה מידה של רגשיות שאת מקבלת? אני רוצה בכל זאת להמשיך את המחשבה הזאת על התנ"ך. ולמרות המגע מצומצם שבין אבא לביני, בגלל שהוא היה תמיד מגויס לכל מיני משימות לאומיות, באיזשהו אופן מופלא, הדברים בכל זאת עברו ממנו אליי, כי גם בשבילי התנ"ך זה פסגת הספרות. ויותר מזה, אני יודעת שהספר האהוב ביותר על אבא זה ספר איוב, וגם עליי הוא האהוב ביותר. ועוד יותר מזה, יש פסוק אחד בספר איוב, שאם היו מודדים לי את פעימות הלב באיזה מכשיר אק"ג, היו רואים שהלב שלי פועם בהתאם לקצב של הפסוק הזה. אדם ילוד אישה, קצר ימים ושבע רוגז, קציץ יצא וימול, יברח כצל ולא יעבור. זאת אומרת, לא רק שאני חושבת באותו משקל, אלא אני אפילו נושמת באותו משקל עם אותם הרמות והשפלות. ויותר מזה, אני זוכרת שגדעון כל כך הרשים אותנו, את אחי ואותי, שאני זוכרת שאחי היה מתאמן על כל שלולית שהייתה נקראת בדרכו, היה מתאמן עליה בליקוק כדי להיות ראוי ליחידה הנבחרת של גדעון. זה עזר לך, חגי? זה עזר לי. התנ"ך באיזשהו מקום ישנו אצל כולנו. הוא קודם כל נמצא במראות. ואני אפילו ארחיק להגיד שביקרנו, היינו כל המשפחה עם אבא בארצות הברית ועמדנו, בחרנו בגרנד קניון, פינה נידחת שאף אחד לא יראה אותנו, וישבנו כל המשפחה על אבן, וחיכינו שמישהו יתאר לנו מה רואים. ופתאום אבא פתח את התרמיל, והייתי בטוח שהוא מוציא משם איזה גיידבוק אמריקאי שמסביר את המונומנט שאנחנו חוזים בו, ולפתע הוא פתח את התנ"ך וקרא את פרק יחזקאל. לא יחזקאל. זה היה תהילים ק"ד, ברכי נפשי את אדוני. ההרמוניה הזאת של הטבע... פתאום הרגשת משתלב. זה היה כאילו זה היה תהילים ק"ד ללא ערעור, כשם שהגרנד קניון ללא ערעור. חגי, מה היחס שלך לעבודה הזאת של אבא, שלפעמים נראית סיזיפית כזאת? אני חושב שהאבא הצליח למצוא סינתזה ואנטיתזה. דבר ראשון, ניגוד להוואי הוריו, שהיה אולי מסורתי, מזרח אירופאי, ברור לחלוטין שהוא היה משהו מנוגד לחלוטין למהפכה שהוא רצה לעשות כחלוץ בעמק. וכשהוא בא לעמק הוא ראה בכל זאת את התנ"ך כעיקר, כבסיס. הוא היה יהודי, הוא היה חלוץ, והוא חיפש איך לעשות שילוב, סינתזה בין התנ"ך, בין היותנו יהודים ובין היותנו יושבים על אותה אדמה שישבו אבותינו, מול הנופים שבהם פעלו הנביאים והשופטים, וליצוק לתוך זה את התוכן של ימינו, את התוכן ואת ההסבר, לא רק שיננת והגית בם יומם ולילה כזה ראה וקדש, אלא כזה ראה וחדש, ובזה הוא הצליח מעל ומעבר. ויש באמת, אתה מאמין שניתן לעשות שביל ביניים כזה, בין המסורת של דור ההורים אולי של אריה, ובין הדור שלך והדור של ילדיך? לי אין ספק שהתנ"ך, אם הוא יהיה רק שיננת, בלי חקר, בלי הסבר, בלי קשר לימינו, הוא יאבד בחברה לפחות שאני נמצא בה, שהיא חברה חילונית, שרוצה לשמר את המסורת ומתגעגעת למסורת, ומתגעגעת לקשר בין היהדות האורתודוקסית אל היהדות העכשווית המתקיימת יום יום מול עינינו.
הקשר הזה חייב להיות דרך התנ"ך ודרך העשייה היומיומית, וזה בדיוק מה שאבא עושה, אני חושב שהוא הצליח. אריה, בנושא הזה אני רק מוסיף עוד מרכיב אחד, לא רק דרך התנ"ך, דרך מקורות בית שני, וכל המקורות, אז שום מקור אין סיבה לדלג, גם אם המקור הדומיננטי הוא התנ"ך, מבחינת התשתית ואבן השתייה, וספרות בית שני. אבל בכל זאת, אתה בונה, אתה משחזר מסורת של חגים, אתה משחזר אותם בלי סידור, בלי מחזור תפילות. זה עובד? זה לא נראה לך איזה דילוג מלאכותי? לא, זה לא נראה, קודם כל העניין, המילה לי היא בגוף ראשון רבים. הראיה ש50 ו60 ו70 שנה, אם נתחיל למדוד ממדגניה בת 77, אז כבר 3 ו4 דורות חיים את החגים האלה כך, והדבר שיוכיח יותר מהכל זה היצירה הזאת ששמה הגדה של פסח קיבוצית, שהיא בת 52 שנה, ואם אני גאה על משהו שנעצב מלמטה ללא איזה גוף מנחה עליון, אין לנו לא רב ולא גורו וכולי וכולי. אתה משווה ביחד, רב וגורו? זה לא, חס וחלילה. בנשימה אחת? לא, לא, אז בלי רב, בלי מוסד אוטוריטטיבי רוחני, הדברים צמחו מלמטה בכל קיבוץ, וההגדה הזאת, ההגדה הקיבוצית, היא הגדה מסורתית, ארץ ישראלית, ציונית, ויש בה החוליה המשלימה את מה שאין בהגדה המסורתית, הקשת המחברת בין ויוציאנו לויביאנו, היא סיפור שביסודו המקרא, משה רבנו מצוי בה, והיא משלימה את החוליה. אנחנו החלוצים עשינו את המרד בגלות, בגלויות, בכל גלויות מצרים, ובכל פרעונים לכל הדורות, והגענו לארץ ישראל, ואנחנו יושבים על אדמתנו, ומקבצים את גלויותינו. בכל זאת משהו קשה לי. כל עם ישראל יושב ליד אגדה אחת, נקרא לה האגדה המסורתית. והנה רק בתנועה הקיבוצית, פתאום אני לא אומר, אתה או אתם, כאילו מוציאים חוליה ומנתקים את עצמכם מן הכלל האדיר הזה, ממש כל העם היהודי, כי כמעט 95% מהעם ידידי המנחה, מסב לליל הסדר. ידידי המנחה, כשאלה, שאול, כשאלה פרובוקטיבית, היא מוצדקת לומר, אתם בערב הסולידריות היהודית של ערב פסח, אתם מתבדלים. אני מוכן קבל עם ועדה בטלוויזיה ובכל מקור אחר, להוכיח במקורות כיצד ההגדה המסורתית שנחתמה במאה ה-15 או ה-16 נעצרה ואין בה את כל מה שעבר על העם היהודי ב-400, ב-100 שנים האחרונות, ואין בה הכניסה לארץ ישראל וההתנחלות בה. זה נגמר בארמי עובד אבי, בדברים כ"ו, פסוקים 5-9, חסר בה הפסוק התשיעי המשלים, והוא ויביאנו אל הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. את זה השלימה החוליה הציונית היהודית בארץ ישראל בהגדה הזאת. היא הגדה מסורתית יהודית בקו המסורת, בקו הנביאים, בקו חז"ל. גם העיצוב והתבליט שליוויתם באותה הגדה משתלבים בעניין? כן, כולל קציר העומר, שהוא נולד בעמק הזה, שאנשים כמו יהודה שרת, הקוריאוגרפים, המשוררים, היה צורך שחזרנו לאותה אדמה, ושיר השירים יותר איננו אלגוריה שבגללה רבי עקיבא הציל את שיר השירים שהפך אותה מריאליה לאלגוריה, אלא חזרה לריאליה. אתה מריח את ריח האביב, אתה שומע את הסימפוניה של הצלילים, אתה חש את זה, אתה חייב לחזור לשיר השירים כריאליה, כי העמק מלא בזה. רזיה, מי השירה הזאת והאביב הפורח? אנטיתזה לחג זה בדרך כלל השגרתי, היומיומי, החולין. יש שרואים בעיתון למשל כסמל לחולין. וסיפרת לי שהיה לזה ביטוי גם על שולחן העבודה של